משה דיאלקטיק ישראלי נמצא פה, אני מריץ לכם סרטון שפורסם הבוקר בערוץ של הצלם הסיני הידוע בכינויו וואוואה הוא זה שמביא את כל הסרטוני רחפנים מהמפעל בשנגחאי וזה פורסם, השורט הזה פורסם בערוץ שלו, אני לא יודע אם הוא צילם אותו שמישהו אחר, אין, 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 אין לי מושג, הוא נשלח לי הבוקר על ידי אחד העוקבים המגניבים שלנו בערוץ, שמואל, סאם סאם, יש לו את הקבוצות פייסבוק, ופה אתם רואים בבירור מספר של אה, אה, רכבי טסלה מודל שלוש שמכוסים ממש לגמרי, כל הרכב מכוסה כולל הגלגלים, אז זה, זה עוד אינדיקטור ש... אה, שטסלה מודל 3, פרויקט היילנד, כבר נמצא בייצור, ואני שמעתי על תאריך של 1 בספטמבר לה, להתחלה, ש, שה, כלומר, האספקה הה, שלהם, לפחות בסין, תחל. אני גם שמענו שההזמנות שבסין עכשיו, למרות שהאתר שלהם לא מראה את זה, הן הזמנות שמיועדות לטסלה מודל שלוש המחודשת. אז דברים מאוד מרגשים קורים. נמשיך לעדכן.